שלום לכולם, אני מאוד שמח להיות פה היום ולשתף ככה מהחוויה שלנו בתור חברה בשנתיים וחצי, שלוש האחרונות, על איך הטרנדים הטכנולוגיים נכנסים בעצם לכיס שלנו, לפיננסים שלנו. נתבקשתי לשאול איך הטכנולוגיה תשפיע על העוני בישראל. אז באמת במילה אחת אנחנו נראה שתיכנס יותר ויותר טכנולוגיה לכל שרשרת הערך של המוצרים הבנקאיים. מה שיהפוך את המוצרים הבנקאיים לנגישים יותר וזולים יותר. אז המטרה שלי היום זה לקחת אתכם איזשהו, לתת איזשהו נקודת מבט לאיך נראה בנק טכנולוגי, בנק פיננסי, עבור שכבות מוחלשות פה בישראל. וכדי להתחיל, אני רוצה שתבואו איתי רגע לקניה. שם יש תשתית תשלומים, אפליקציה תשלומים, מעין ארנק דיגיטלי, M-PESA שמה. M-PESA מאפשר ללקוחות, למשתמשים בה, לקבל ולשלוח כספים בצורה מאוד מאוד קלה, כמעט כמו שליחת SMS או וואטסאפ. החשיבות של המוצר הזה נמצא בעובדה ש-M-PESA נמצא בשימוש ב-96% מבתי האב במדינה. חדירה לשוק של 96%. לקוחות יכולים להטעין כספים ולמשוך כספים בלמעלה מ-40 אלף נקודות קצה מסביב למדינה, שדה פקטו משמשות כסניפי בנק. אבל לא מדובר בבנק, מדובר בארנק דיגיטלי, ופה בארץ אין רגולציה מסודרת בנושא. אחד הסיבות לכך שאין רגולציה מסודרת בנושא, זה בגלל שהרגולטור מצריך מארגונים פיננסיים שונים לזהות לקוחות. זיהוי? אין בעיה עם זה. היום אנחנו רואים יותר ויותר טכנולוגיה נכנסת לכל התחום של זיהוי ווידו זהויות, מה שנקרא regulation tech. מוסד פיננסי מוכרח לעשות תהליכי הכרת הלקוח ולדעת מול מי הוא עומד. זה אחד היסודות החשובים ביותר של מוסדות פיננסיים, והם לא יורידו מכך את האצבע. למרות זאת, יש שם טכנולוגיות שמאפשרות ללקוחות לזהות את הלקוחות מרחוק, בין אם זה סריקה של תעודה, בין אם זה סריקה של טביעת אצבע, או בין אם זה סריקת פנים. אנחנו יכולים לחסוך מאנשים להפסיד זמן עבודה כדי, ולא להגיע לסניף. אם קשה לנו פיזית להגיע לסניף בנק, אפשר לעשות את הפעולות האלה מרחוק. וזה נורא נחמד, עכשיו אנחנו משמישים את המוצרים הפיננסיים האלה, את הטכנולוגיים האלה, ואנחנו מגיעים לסוף החודש, וכמו 40% מהאוכלוסייה, אנחנו במינוס קטן. עכשיו אנחנו באים לבקש מהבנק שיעזור לנו לסגור את המינוס הקטן הזה, אבל לפני כמה שנים היה איזה חוב קטן שלא פתרתי מול הבנק, והוא עכשיו מסרב לתת לי אשראי. אז כמו חלק גדול מהאוכלוסייה, אנחנו פונים לאשראי חוץ בנקאי שהוא יקר מאוד. עכשיו למזלנו, יש היום חברות, עשרות חברות מסביב לעולם שלומדות, שמייצרות אלטרנטיבות לאיך אפשר למדוד סיכון של לקוח. ניקח לדוגמה את חברת אר האמריקאית. היא נותנת ללקוחות שלהם שאלון וירטואלי של 5 דקות, שבזמן השאלון הזה מודדים כמה זמן לוקח ללקוח לענות על השאלה, כמה פעמים הוא מחק את התווים, כמה פעמים הלקוח עבר בין חלונות שונים בתוך הדפדפן. מה שזה נותן לעשות, זה נותן למדוד את הסיכון בצורה טובה יותר, וכשאפשר למדוד את הסיכון בצורה טובה יותר, אפשר לתמחר את האשראי בצורה מדויקת יותר. וחברות שישמישו את הטכנולוגיה הזאת לאורך זמן, יוכלו לתת אשראי בכמויות קטנות, בתדירות גבוהה יותר, משמע אשראי זמין יותר לכולם, ויותר מכן, לקוחות שהתנהלו פיננסית נכונה, יקבלו אשראי במחיר הוגן. אז איך אפשר באמת להתנהל נכונה פיננסית? כמו שהיום בבוקר אנחנו נכנסים לאוטו, הדבר הראשון שאנחנו עושים כדי לנווט לנקודה זה לפתוח את Waze. אנחנו לא חושבים יותר מדי, לא מסתכלים על המפות, לא שואלים אנשים. אנחנו נראה עשרות אפליקציות שיכנסו לנו לתוך הכיס וישנו לנו את ההתנהגות הצרכנית ויביאו אותנו למקום פיננסי חזק יותר. וזה מצוין, כי אם בסוף השנה התנהגנו טוב ויש לנו 2,000 שקל לחיסכון, אז אולי כדאי לפתוח איזה קופת חיסכון או להשקיע אותם. האם נלך למנהלי כספים או מנהלי השקעות? ממש לא. מנהלי השקעות עולים כסף, הם לוקחים עמלות. מה נעשה? נלך לרובוט שישקיע את הכסף עבורנו. עכשיו, אולי אתם לא מאמינים לי, אבל חברת בטרמנט האמריקאית, בין 2013 ל-2016, גייסה למעלה מ$4.5 מיליארד מכספי לקוחות, שמנוהלים על ידי רובוט אחד. המשמעות של הדבר הזה זה שירותי פרימיום, ניהול תיקי לקוחות, ניהול השקעות, יהפוך להיות משהו שהכלל, כולם יוכלו להרוויח ממנו. אז דיברנו על הפריסה ודיברנו על הזיהוי לקוחות ועל אשראי, מה נשאר לנו? התשתית. על הביטקוין שמעתם?
מצוין, בואו נשים אותו בצד רגע ונדבר על הטכנולוגיה שמשמישה את הביטקוין, הבלוקצ'יין. אני לא אכנס לעומק למהו בלוקצ'יין, כי אני לא יודע גם להסביר מספיק טוב פה על הבמה, אבל בצורה מאוד מאוד פשוטה, ההבדל בין בלוקצ'יין לבין הבנקים המרכזיים, שמצד שמאל אנחנו רואים מערכת ריכוזית. כל אישור עובר דרך מישהו אחד, בין אם זה כולנו כלקוחות דרך בנק אחד, או כל הבנקים מול הבנק המרכזי. ומצד ימין, רשת מבוזרת. כל אחד מהחברים בה יכול לעשות אינטראקציות אחד עם השני. המשמעות, פחות מתווכים בדרך. וכשיש פחות מתווכים בדרך, העלויות יורדות. עוד מילה אחת אחרונה, לא די בטכנולוגיה. הטכנולוגיה כבר כאן, אנחנו צריכים עזרה של הרגולטור. בארץ, כרטיסי חיוב, שהם המדד הטוב ביותר לבנקאות אלטרנטיבית, נמצאת בחדירה לשוק של 6% באוכלוסיות המוחלשות, לעומת הממוצע ה-OECD של 60%. לסיום, אני רוצה בחזרה לחזור רגע לאמפסה ולדבר, ורק להגיד שבין השנים 2008 ל-2014, למעלה מ-200,000 משפחות שהשתמשו באפליקציית התשלומים הפשוטה הזאת, יצאו ממעגל העוני. אנחנו, סטארט-אפ ניישן, יכולים לעשות יותר בזמן קטן יותר. אנחנו צריכים את העזרה של הרגולטור, ואנחנו צריכים את החינוך בגיל צעיר. תודה רבה. תודה. בכיף. תודה. יש לנו שאלה. שאלה, כן. ‫96% נכון. ‫-איך זה עובד שם? ‫זה בעצם לכל... ‫תסביר רק תקדים מהשאלה הייתה. ‫במקום... השאלה הייתה איך הארנק, ‫איך אמפסה עובד בקניה. ‫אז במקום לפתוח חשבון בנק, ‫אתה מקבל מספר טלפון, ‫והמספר טלפון הזה הוא חשבון בנק. ‫ובעצם מה שאתה יכול לעשות, ‫זה כשאתה מגיע, מקבל את המשכורת, ‫אתה מקבל, אתה אומר למעסיק, ‫היי, תתעיני בבקשה את המספר טלפון הזה. אין מינוס, נכון, כי זה לא בנק, אבל אחרי זה אתה הולך לספק צד ג' שמביא לך את ההלוואה במחיר הוגן. אתה לא צריך ללכת לבנק. נהדר. תודה רבה. בכיף.